רועי פה, כפיים לרועי, היה מעולה, בוא הנה פה זה, כדור לגעת. לא, לא, זה ירד, לא? הנה, ילד, ילד, הנה זה תלהב. מיכאל, אתה עוד לא עשית? אופק תהיה שואר, אופק תהיה שואר. חזק אופק, אופק חזק, חזק. זה מאוד מיכאל. מיכאל נגד אופק. מיכאל חזק, זה לא מסירה. אנחנו נחזור אליך עוד חצי שעה בערך.